להגיע לחלקה הזאת, כי החלקה הזאת זה הסיפור של תש"ח בעצם. יש לנו חלקה צבאית פה בהר הזיתים, היא למטה, אבל היא אחרי 67, והיא שבעיקר קבורים שם חללי מלחמת יום הכיפור. ביניהם קבור שם גם ישראל שינדלר, שלחם פה בגשר וקיבל צל"ש, ואחר כך נהרג בחווה הסינית. אבל כאן יש לחלקה הזאת, אני קוראת לה חלקת העם, ויש פה גם אזרחים וגם מהנופלים, מהחללי המלחמות, והחלקה הזאת, מה שמיוחד, שקברו פה ממש בתקופה, רוב הקברים, הרבה מאוד קברים, מהתקופה מכ"ט בנובמבר, לא כולם, חלק גדול, עד באמת 22 בפברואר. ויש פה המון סיפורים שלא, כאילו לא מכירים אותם, לא? כשאני התחלתי לחפש אחד-אחד ולעבור, אני פשוט נדהמתי, אני התחלתי לחפור ולחפור, אני סיפורים שמעולם לא שמעתי, ושהלכתי אחר כך לאנשים, למשפחה, שחלים אמרו, שכחו אותנו, זה מה ששמעתי מכל אחד, שכחו אותנו, לא מזכירים אותנו. אז מאוד מאוד חשוב לי לבוא הנה, ולספר את הסיפור של כמה אנשים שבאמת קבורים פה, וזה סיפור שהוא בעצם הסיפור של האירועים בירושלים וכל מה שמתרחש שם. אז אני, קודם כל אני חוזרת לסיפור הלוויות. כאן קבורים אנשים שהגופות שלהם התלטלו כמה פעמים. אני רוצה לתת לכם דוגמה של שבוע אחד. שבוע אחד בדצמבר, זה בחודש דצמבר. בחודש דצמבר יש ב-26 בדצמבר, יש לנו שני אירועים שאחד של שיירות שעולים לירושלים. יש לנו אירוע אחד של חללי שיירת הרטוב דצמבר 1947, ויש לנו שיירה גדולה מאוד שעולה לירושלים, מה שאנחנו קוראים שיירת הסוכנות, שיש להם נפגעים, וכבר כשהם עולים משער הגיא, הם יורים בהם, הם אחר כך מחליפים מכוניות, הם באים עם שלושה אוטובוסים ומסעית ורכבים פרטיים, גולדה מאיר יושבת שם, משה קול ויצחק גרינבוים, וקוראים לזה שיירת הסוכנות. וגם אחר כך יש ארבעה נפגעים מהם, זה ב-26. ב-28 נפגע רופא שאני עוד מעט אדבר עליו, ואחר כך עוד הרבה חללים, דוד נוימרק, עוד אחד שקבור פה. ומה שקורה ב-29 לדצמבר, זה יוצא יום שאוספים את כולם, יוצאת לוויה ראשונה עם הגופות. ליד שער שכם יש יריות, והבריטים מכריחים לחזור, חוזרים עם כל הגופות חזרה לבתי החולים. ב-30 לדצמבר יוצאת עוד פעם שיירה, ניסיון נוסף, מגיעים עד לכאן, איפה שאנחנו עומדים עכשיו, ומתחיל עליהם באיזשהו שלב מטר של יריות, וכאן נהרג אדם מחברת קדישא, שקוראים לו אברהם הויזמן, והוא קבור בחלקת הפרושים, איש חברת קדישא, ונהרג מאבטח בריטי. מה שהם פשוט, הם נופלים פה, הם נכנסים לתוך הקברים ומסתתרים, ואחרי שהאש, מסיים הסיפור של האש, לוקחים את כל הגופות וחוזרים. מלבד גופה אחת שאבא סיפר לי, שומר בית הקברות, שהוא קבור פה מאוד קרוב, הם קפץ מעל הגדר וגופה שנשארה, הם קברו אותה פה. אז יש לנו גופות שפעמיים באותו חוזרים. ביום שישי, בשני לינואר, נערכה לוויה גדולה מאוד. לוויה גדולה מאוד, אני רוצה לקרוא לכם קטע מעיתון הארץ שמתאר את האירוע. בלוויה אף קרוב משפחה לא. ומלבד אדם אחד שקראו לו ברוך נוימר, ואני עוד מעט אספר עליו. 23 מתים הובאו לקבורה בירושלים. לאחר שבוע שלא נקברו מתים בירושלים, התקיימה הלוויה של 23 מתים ביום שישי בשעה מוקדמת בבוקר. בשעה 6 בבוקר יצאה הלוויה מבית החולים ביקור חולים. הגוויות הועמסו על 3 מכוניות מסע. בהלוויה היו רק אנשי החברת קדישא ומר ברוך נוימר, אביו של הצעיר שנרצח ברוממה, שלמרות המקרה שאירע לו כשהלך להר הזיתים בפעם הראשונה ונפגע מכדור, עמד על דעתו ודרש להשתתף בלוויית בנו.
מכונית אחת של המקשר העבירה את אנשי החבר'ה קדיש של המקום. בהיות המלווים בשטח בית הקברות שמעו יריות בסביבה. הרב הראשי הרצוג התקשר מיד עם המשטרה, אולם כאן הודיעו לו שהיריות הן על שיירת מכוניות מים המלח. רק כשנסתיימה הקבורה של כל הבדיות, וכששיירת המלווים חזרה העירה, הותקפה בכמה יריות. הצבא שמר בשדות שמסביב לבית הקברות, ושמה גם הערבים למקרה של הקלפה הערבית על המלווים. זה עיתון הארץ, מתאר את השני בנה שהיה פה בשני בנובמבר. אז דוד נוימר, שני לינואר, סליחה. דוד נוימר קבור פה, זה בחור כאן, תרימו את הארץ, בחור בן 16 שהסתובב בגדנה, ההורים שלו, הוא היה, הם היו בתמיכות, והוא מאוד רצה להגיד, בקיצור, יש פעולה של העת של הלחי ורוממה, באזור ליפשה, והבריטים עצבנים, ומסתובבים כאן לכל מי שמסתובב בשטח, יורים בו, הוא העביר הודעות, נפגע ונהרג. הוא נקבר פה גם כן בלוויה הזאת של השני בינואר. אבא שלו, הוא היה מפקד של הר הצופים, ברוך נוי, נוימר קראו להם, אחד שלהם נוי. והוא הוא התעקש, הוא היה פה גם בלוויה, וגם בלוויה הזאת שנפגעו פה, ונפצע, והוא עמד על זה לחזור גם כן אחר כך ולקבור את הבן שלו. לימים אבא שלו היה ראש, הוא היה ראש העיר של אקו. הוא הראש העיר הראשון של אקו, ברוך נוי. וגם פה ישנו את הסיפור של הבן שנהרג לפני קום המדינה ונקבר כאן בקבורה לא קבורה, ואחר כך אנחנו מוצאים את הקבר שלו, ואחרי כן ההורים ברוך ורבקה נוי ביקשו להיקבר ליד בנם, ראש עיריית אקו הראשון. יש לי דיבורים איתם, גם הם רוצים לעשות פה משהו ככה לא השנה, אבל אולי שנה הבאה. אז זה ברוך נוימר. אחרי זה יש לנו מהחללים שהיו, יש לנו אוגו לארץ, מישהו, כן, כאן רופא, סיפור, רופא, אני רק כשנתקלתי פה שמעתי פעם ראשונה, רופא יליד גרמניה, בשנה 30 למד רפואה בגרמניה, היה בתנועת הנוער, גלובייס בגרמניה, והוא ב-33 מונח לו על השולחן צלב קרס, הוא הבין את הרמז, עלה לארץ ישראל, כאן הוא כבר בגרמניה התמחה במחלות זיהומיות, כי אמרו שפה בארץ יש מגפות וכן הלאה, והוא מגיע לכאן, עבד אחר כך ביפו, בקרנטינה, בסופו של דבר, מ-45, הוא מנהל בית החולים בבית צפפה. בית צפפה, מי שיודע, היום יש שם, איפה שהיה בית החולים, יש שם ישיבת איטרי, נקרא, וב-28 לדצמבר, 1947, הוא מזהירים אותו גם, תעזוב את השטח, תעזוב את בית החולים, הוא אמר, לא יקרה לי שום דבר. לא יקרה לי שום דבר כי אני עושה בשבילם ומעריכים אותי. והוא הולך במסדרון באותו יום, מימינו הרופא הבסי, הוא נקרא אסטרודיו, ועוד אחות, מולה מופיעים ארבעה ערבים, שואלים מי זה הרופא היהודי? שני הרופא והאחות זזים אחורה, הוא נשאר קדימה, יורים בו ורוצחים אותו. והוא פשוט, זה בלתי, זאת אומרת, אתה רואה שאדם שנתן את כל כולו, הוא לא האמין שזה יקרה, הוא עבד רק בשבילם, והוא נרצח שמה. באותו יום הוציאו גם את עשר החיות שעבדו שם, ועוד יהודי ששכב שמה, ובעצם בית החולים נעזב על ידינו. היום יש שם, כפי שאמרתי, אני הסתובבתי שם קצת ושאלתי אם מישהו יודע משהו, כאילו אף אחד לא יודע, אף אחד לא שמע על הסיפור. אז זה הוגו לאריס, המשפחה שלו, יש הילדים שלו מגיעים לפה גם, יכול להיות שמחר יהיו, יש לי קשר, היה לי פה ושם קשר עמהם, הוגו לאריס. פה קבור גם הנס בייט, הנס בייט הוא היה בשיירה של הסוכנות, בשיירה, אתם רואים שם מישהו הנס בייט? הוא היה היד ימינה של הנריאטה סון, גם כן, מתנועת הנוער מגרמניה, עולה ב-36, בין האצולה הגרמנית, ומגיע הנה, נדבק בחיידק הציוני, ועושה הכל למען העולים, מעלה אנשים, ילדים מקפריסין. הזכרתי שהוא ממש היה, אחרי שהנריאטה סולד נפטרה, הוא מילא את מקומה, והוא נהרג בשיירה הזאת של הסוכנות.
והוא נקבר פה גם באותה לוויה שאני מדברת עליה. מי עוד קבור בחצר? יש רחוב על שמו בקריאת משה? מה? כן, רחוב ליד שערי צדק. צומת. יש רחוב הנס ביי. עכשיו יש לנו, אני רוצה להגיד לכם מי עוד קבורים פה, לא נגיע עד הסוף. יש פה, החלל האחרון שנקבר פה בפיגוע של בן יהודה, זה נערה צעירה שקוראים לה נעמי יולס. נעמי יולס היא גם מירושלים, היא הייתה בגנה, היא באה לעזור אחרי שאנשים נפגעו בפיגוע בבן יהודה, להגיש עזרה ראשונה, ואתם יודעים שם גם הסתובבו הבריטים ופגעו בה, והיא נקברה כאן האחרונה. מה? הם ירו על האוטובוס. בסדר, היא הלכה אבל לעזור. אבל זה היה קצת אחריה, כן, היא הלכה לעזור. יש לנו פה קרובי... תכף אני אקשר אתכם. והיא באמת קבורה רחוק, אנחנו לא נגיע אליה, אבל נמצאים איתנו יהודה מהרטוב, סיירת הרטוב שהזכרתי, יהודה בן בסט, שיהודה גם הוא בן המושבה הרטוב, והכיר את החללים, והוא גם, האחיין שלו נקבר פה, הוא יספר את זה רגע, והוא היה בין הנעדרים הרבה מאוד שנים עד שנתנו את פנקסי פרנס ובעזרתם הצליחו למצוא אותו. המושבה הרטוב, מושבה קטנה, ליד מושב נחם, סמוך לבית שמש של היום. כבר בימים הראשונים, אחרי כ"ט בנובמבר, התחילו פעולות איבה נגד המושבה. השתייכנו פיקודית לחטיבת עציוני בירושלים, והתחלנו לקבל מהם עזרה, בתחילה בשתי מוניות, לאחר מכן באוטובוס, ומי היה מלווה אותם? כיתה של מתנדבים, ביניהם 2-3 מתנדבות שנהגו לשאת את הנשק מוצנע בשברי גופן. ב-12 לדצמבר אוטובוס כזה שהביא קצת מתנדבים לארטור נעצר על ידי הבריטים ליד מסילת ציון של היום, והורידו אותם מהאוטובוס והתחילו להוביל אותם לוואדי, שהיו שם ערבים שהתאמנו על ידי קצינים בריטים. הופיע טנדר של מתנדבים, של נוטרים מקריית ענבים, ודרש לשחרר את היהודים. האנגלים טענו שאין לכם בכלל רשות ללוות שיירות, תסתלקו מפה. אבל סרג'נט מישון שהיה אחראי על ה... סרג'נט מישון שהיה אחראי על טנדר הנוטרים התעקש, עמד על דעתו, ולבריטים לא הייתה ברירה, שחררו את האנשים והם ליוו אותם להרטוב. שבועיים לאחר מכן, ב-26 לדצמבר, יוצאת שיירה, אוטובוס, מלווה בכיתה של מלווים בראשות שמריה דיאמונט, מ"פ, מרציוני. הנשק שלהם הוא רב, שני אקדחים, כמה רימונים ישנים, וזהו. ושתי בנות מצטרפות והן מצניעות את הנשק, זאת אביבה זליגמן וורדה שמיר. הם ליד מסילת ציון של היום, הם נתקלים במחסום, המפקד נותן הוראה לאוטובוס להסתובב ולחזור על עקבותיו, הוא לא מצליח והם נאלצים לרדת מהאוטו, ואז הראשון שנהרג אלדד קישוני, אחד משלושה שנהרגו באותה תקרית. בינתיים מגיע טנדר שליווה אותם מרחוק בראשותו של סרג'נט יוסי כץ מאתרות, והוא מארגן את ההגנה. אלה שלא לוחמים מכניסים אותם מתחת למעביר מים, ואחרים בהגנה היקפית. אחד האנשים, מ"כ בשם שער, יוצא עם קבוצה קטנה
ומנסה להגיע לשער הגיא, ללטרון, סליחה, להזיק עזרה. בדרך תופסים את אחד הבחורים ורוצחים אותו. זה כבר ההרוג השני. הם מנסים עוד כמה אנשים לצאת להזיק עזרה, לא מצליחים. עוד כמה, פה נפצע מישהו, שם נפצע מישהו, ונהרג האדם השלישי, אבל עוד קבוצה מצליחה, שניים, שלושה אנשים מצליחים להגיע לשער הגיא. זאת אומרת, קבוצה אחת מגיעה לרטרון, מזיקה עזרה דרך הבריטים, קבוצה שנייה מגיעה לשער הגיא, למשאבות של יותר למעלה, שסריס, אל הפלמח, וגם הם מזיקים עזרה. אחר הצהריים מצליחים להגיע גם הבריטים וגם כוחות שלנו, מחנצים את השיירה, לאחר שהם באמת נשארו עם כדורים בודדים. מספרים שנתנו לבנות, נתנו כדור, לכל אחד כדור, שבמידה ויגמר הנשק, יגיעו למערבים, הם תוכלנה לחסל את עצמם, כדי להימנע מהתעללות. היה להם אמנם מקלע לואיס, זה מקלע, מי שמכיר את זה, זה מקלע בריטי במלחמת העולם, מקורר מים עם צלחת של כדורים מלמעלה, עם קצב אש איטי, בופ, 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 בופ. והוא התקלקל, ואחד הלוחמים קפץ אל הטנדר להוציא את ערכת התיקון, והוא חטף כדור ונפצע, אבל הוא הצליח להביא את הערכה. לא הצליחו לתקן לגמרי את המקלע, הוא ירה עדיין בודדת, אבל עם הכדורים האחרונים הם הצליחו להחזיק מעמד עד שהם חולצו. לימים הקימו מצבה מול מסילת ציון, הלוחמים שהיו בשיירה התארגנו, הקימו שם מצבה, וכל שנה בדצמבר הם עולים לפקוד את הזיכרון הפלים. והסיפור האחרון, הטרי, שעכשיו שעושים את קו השילוח, מצאו, חפרו שם ומצאו רימון. והתברר שהרימון זה אותו רימון שוורדה שמיר הכביעה וזרקה את זה כשהבריטים הגיעו. אז יש לנו איזשהו סגירת מעגל. תודה, יהודה'לה. בבקשה, תודה. זוטה היא נכדתו של חיים אריה זוטה, ואימא שלה היא אחת מאלה שנאבקו. באמת, אנחנו אין לנו זמן, אני רוצה להמשיך עוד הלאה, אבל טוב, אנחנו נבטא. כאן גם כן אותו סיפור, שאימא שלה קבורה לידה, לאחר שנים היא נכדתו של יהושע יבין, אחד מהשלושה של ברית הבריונים מצד אחד, מצד שני שלך היא נכדתו של חיים אריה זוטה, אחד המורים המפורסמים בדוד ילין, שהוא הרים את הדגל בחרמון, הרבה סיפורים יש עליו, ונטיעת עצים במוצא, איש ככה מאוד קרי, מחנך מאוד קריזמטי, והיא גם כן הלכה פה לצלם, בשביל לינואר היא נהרגה, היא הלכה לצלם בשייח' ג'ראח, ירה בצלף, והיא נקברה כאן במקום הזה. היא כבר הספיקה גם להיות, ללמוד הוראה, היא הספיקה להיות באטס בבחורות שהתגייסו לנהגות המסעיות במצרים, וחזרה לפה, הייתה בהגנה ונהרגה כאן. ואני רוצה לקרוא לכם קטע קטן שאימא שלה כותבת, שהיא מבקשת שיעשו לה קבר. הנה היא אומרת ככה: כשביתי חנה הייתה בין הראשונים שנפלו בירושלים, יצאה בפעולת ההתנדבות עם עוד חבר לשייח' ג'ראח. והזמן 7 בינואר 48, ירושלים כבר חצי מנותקת, הידיעה האיומה הגיעתני מתוך עיתון ערב, מתה מפצעיה הסטודנטית חנה זוטה. המילים עדיין בוערות במוחי האומלל. הגענו איכשהו במשוריין ללוותה למקום מנוחתה. בחשיכה, בטרם יאיר הבוקר, הונחו הגופות שלה ושל עוד צעיר שנהרג על ידה על המדרכה של יד ביקור חולים. נרות נשמיים הבו על הגדר, חיכינו, הובאו גופות מתים מבתי חולים השונים בעיר, נשים, גברים וילדים. עם אור הבוקר הוסעו המתים אל מכונית מסע, איש לא הורשה ללוות אליהם בדרכם האחרונה. במכונית זו הוסעה גם היא, חנה שלי. הייתה זו דומני המכונית האחרונה שיצאה בכיוון זה. איש מן האחראים לפעולה לא הופיע, אולי משום שהיו זמנים כה טרופים. קמה המדינה, לחללי המלחמה הוקם בית עלמין מפואר בהר הרצל.
נאספו גופות החללים מכל שדות הקרב. מדוע איפה נשכחו היא ועוד שכמותה? הייתכן שנשכחו אלה שהקריבו ראשונים את חייהם הצעירים? והרי ידוע לנו כבר ברורות שבית הקברות הוא חולל על ידי הערבים, ובוודאי אין זכר לא לסימנים ולא לגופות. מדוע איפה לא יקדישו פינה בבית העלמין הצבאי, פינה עם טבלה נושאת השם? ואולי עוד נזכה ונגיע ליום בו אפשר יהיה להעביר את עצמותיהם הקדושות לאותה פינה, ויגיעו סוף סוף למנוחתם במקום הראוי. אז זה קטע מתוך מכתבה של יהודית זוטה, שהתחננה שיהיה לה מקום, איזשהו מקום, ובעקבות זה באמת כמה מכתבים עשו את האנדרטה בהר הרצל, שיכלו שם לבוא ההורים ולפקוד, ולפקוד על יקיריהם. היא נפטרה בגיל מבוגר מאוד, והיא קבורה כאן ליד ביתה חנה. זהו, מי שרוצה עוד ככה להסתובב, אנחנו לא נלך לשם, אנחנו יוצאים עכשיו מתוך בית הקברות, ואנחנו נלך למקום שאפשר לשבת, לקבר האחים של תש"ח.